יש עקרונות לאיך להצליח, ויש עקרונות איך להצליח בתחום הכסף. אין עקרונות, לא, יש איך להיות מיליונר. יש עקרונות איך להיות מיליונר, ויש איך מיליונר חושב. זה לא קשור דבר לדבר. יש איך מיליונר חושב, ויש מה העקרונות להיות מיליונר. אין עקרונות להיות מיליונר. אין עקרונות כאלה. עקרונות תקנה בזול, תמכור ביוקר, או משהו שאנשים רוצים. אין עקרונות להיות מיליונר. מה חושב מיליונר? איך אני יכול לקנות בזול ולמכור ביוקר? כן, אבל בשביל זה לא, זה איך להיות מיליונר. איך להיות מיליונר, תמצא משהו שהוא בזול, תמכור ביוקר, תהיה מיליונר. זה איך להיות. זה נכון, זה כולם מסכימים. מה השיר חושב? זה אותו דבר. אז אמרת שזה שתי דברים שונים, עקרונות. לא, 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 לא. יש איך הוא רגיל לחשוב, איך הוא, מה אני מאמין שלו, מה המוטו שלו. תיקח אנשים בטלנים, הומלסים, ותיקח אנשים מצליחנים, נגיד. ותשאל, תדבר איתם על מה, איך הם תופסים את החיים. נגיד שהם חולים, כמה מאשימו את מזג האוויר, וכמה מאשימו את עצמם שהם לא התלבשו טוב. נגיד. או נגיד, אם אומרים להם, אתה יודע, אולי זה מסתדר, כמה הוא יגיד, אוקיי, זה... כמה הוא יפרש את זה שלילי, וכמה הוא יפרש את זה חיובי, נגיד. כמה הוא יפרש את זה לטובתו, כמה לרעתו. יש דפוסים של אנשים לוזרים, ויש דפוסים של אנשים מצליחנים. המצליחנים לוקחים אחריות, רוצים למרות שזה לא אפשרי, מתמידים, דפוסים של הצלחה. אני מסכים איתך, אבל בקטע של מיליונר, יש חשיבה אחרת מאשר חשיבה של... איך להשיג את המטרה, זה אותם עקרונות, או איך להגיע לחלל, או איך לעשות כסף. אם אתה תיקח, אם אתה תיקח את עשרת האנשים, נגיד את 100 האנשים הכי עשירים בעולם, בסדר, נגיד דרך פורבס, 100 האנשים הכי עשירים בעולם. עכשיו, תבדוק איך הם השיגו את הכסף. עכשיו, אז יש מכנה משותף לכולם, שהוא, נגיד, הם מצאו משהו שאנשים מוכנים לשלם עבורו. אבל איך הם מצאו את המשהו הזה? מה הניע אותם? אז עכשיו זה יהיה דברים גנריים, של הם התמידו, הם חשבו חיובי, כאלה. אז גם פה אתה תמצא את זה לכולם. אבל כל אחד, לא, אבל זה לא דברים שהם ספציפית לכסף. זה לא שכסף זה שונה בלהצליח בריצה, זה לא שונה. אני מסכים איתך בעיקרון מה שאתה... אתה הבנת מה אמרת? כן. מה הבנת אותי? אמרת שכסף זה מקרה פרטי של איך להצליח. אז פשוט לבוא ולקחת אנשים שהצליחו, ולבדוק מה העקרונות שלהם להצלחה, ומה המכנה המשותף בין כולם. אבל דיברנו על איך לחשוב כמו מיליונר. אז למה צריך להגיד לא, מיליונר? לא, זה לא צריך לחשוב כמו מיליונר, זה איך מיליונר חושב. אז בוא נגיד, כבר למה מיליונר? נכון, אבל אם יכתבו כמו מצליחה, זה לא עניין אותך, כי מה אתה רוצה? אתה אומר, לא, אני לא רוצה מצליחה, אני רוצה כסף. אז אמרו נכון, כסף. כזה, לא, אבל זה נושא השיחה, זה כמו איך לחשוב כמו בן אדם בריא. אז בן אדם בריא, הוא כל הזמן בודק את הקלוריות שלפני שהוא קונה משהו, הוא גולש באינטרנט לבדוק מה הערך התזונתי של כל דבר. אם היינו רוצים, אתה מבין, לא עכשיו איך להיות בריא, תקשיב, תדמי באימוני ספורט שלך. תקשיב. Okay. יש איך להרוויח כסף. בוא נניח שהדרך להרוויח כסף זה לקנות בזול ולמכור ביוקר. נניח שזאת הנוסחה ונניח שכל עולם וכל אנשים בעולם מסכימים עליה, בסדר? בסדר. יפה. עכשיו, איך להרוויח כסף? תשובה, זאת הנוסחה. עכשיו, איך חושבים אנשים מצליחים? יש לך דברים שיחזרו על עצמם. העמדתי בעצמי, פירשתי חיובי, התמדתי, ראיתי את הטוב, הטלתי ספק, לקחתי אחריות, כל מיני כאלה. עכשיו, אם אתה תשאל את האנשים העשירים מה המוטו שהיה לכם, כאילו תרד לרזולוציה לא של איך הם הצליחו, איך הם הצליחו בתחום העסקים. ואז נגיד לך, נגיד לך, חיפשתי עסקים שהתפוצה שלהם היא גדולה מאוד. אחד אגיד לך, חיפשתי עסקים שהיכולת לשכפל אותם היא אפסית, שלא ניתן לגנוב לי אותם. אחד אגיד לך, עקרונות. ואחד אגיד לך, הסיבה שאני הייתי מיליונר זה כי בדקתי השקעות לטווח החוק. אז אגיד לך, אני הייתי מיליונר כי כל מיני שיטות כאלה, זה כבר אתה לא יכול להקשיב לזה. כאילו זה נכון, זאת אומרת זה נכון שהוא נהיה עשיר, כי הוא חיפש השקעות לטווח החוק, זה אמת. זה נכון שהוא נהיה עשיר כי... הוא מעבר לדפוסים הגנריים שיש לו כמצליחן, בנושא הכלכלי הוא גם כן חיפש דבר שהוא חושב שלא יוכלו לגנוב אותו בקלות, משהו שהוא פטנטבילי, שאפשר לעשות עליו פטנט, זה נכון, זה אמת. אבל זה, לא, אבל זה כבר לא נכון לחשוב שזה הנוסחה להרוויח כסף, כי פה יש לך מלא נוסחאות שכל אחת מהן נכונה באותה מידה כמו ההפך שלה. הבנת מה אמרתי. אז מה השורה התחתונה? אני אסביר עוד פעם, אני אסביר עוד פעם מההתחלה. יש ככה, יש איך לעשות כסף. אז יש את הדבר שבטוח כולם מסכימים עליו, נגיד תקנה בזול, תמכור ביוקר משהו שכולם רוצים ויהיה לך הרבה כסף. בסדר? זה אחד.
זה כולם מסכימים. זה אם תעשה, זה בטוח תהיה מיליונר. אבל אתה לא קונה את הספר איך להיות מיליונר בשביל שיגיד לך תקנה בזאת עם קורבאו, כי אתה מנסה שחזו לך משהו חדש. נכון. נכון, יפה. עכשיו ככה, עכשיו שנייה. עכשיו, אם אתה תיקח את כל האנשים העשירים בעולם, ותשאל אותם, תנסה להבין מה דפוסי החשיבה שלהם, אז אתה תקבל כמה סוגים של תשובות. תקבל תשובות שהן נכונות לכל המצליחנים באופן כללי, ותקבל תשובות שהן ספציפיות לכסף. לדוגמה, המשפט שאומר, תמיד האשמתי את עצמי במקום לאנשים אחרים, הוא משפט שכנראה יהיה משותף לחלק גדול מהאנשים העשירים בעולם, אבל הוא יהיה נכון לרוב האנשים שהצליחו במשהו, זה לא קשור רק לכסף. כל בן אדם שהצליח במשהו, זה כי הוא לקח אחות והאשים את עצמו, הוא לא האשים את הרצפה, הוא האשים את הרגליים שלו. עכשיו, אבל בתוך העצות של אותם אנשים עשירים, אתה תמצא לא רק עצות מסוג של האמנתי בעצמי, אלא גם עצות שהן ספציפיות לגבי כסף. לדוגמה, בניתי השקעות שהן נכסים שלא צריך לתחזק אותם הרבה כלכלית, נגיד. אבל העצות האלה, אם תיקח את העצות של אנשים העשירים, ותיקח את העצות שהן כבר ספציפיות לכסף, אז או שהן פשוטות מדי, שלא צריך בשבילם ספר, כגון תקנה בזאת עם קור ביוקר, או שהן לא נכונות. עכשיו, מה זה אומר שהעצות לא נכונות? עכשיו, זה נכון שאם אתה תקנה משהו, נגיד, תפתח משהו שאי אפשר לשכפל אותו, סליחה, זה נכון שהוא אישית עשה מוצר שאי אפשר לשכפל אותו, זה נכון. אבל זה לא נכון לחשוב שאתה בשביל להרוויח כסף צריך לחשוב משהו שאי אפשר לשכפל אותו. למה? כל אתה צריך לחשוב הפוך. אתה אומר, אני רוצה למצוא משהו שאפשר למכור אותו כמה שיותר מהר, למרות שאפשר לשכפל אותו. אתה הבנת? נגיד, עכשיו נגיד תשאל את ההוא של גוגל, מה עשית? אז הוא יגיד לך, בניתי משהו שחשבתי שכולם יצטרכו להשתמש בו. ולמרות זאת מישהו אחר הרוויח הרבה כסף מזה שהוא מצא משהו שלא הרבה צריכים להשתמש בו, אבל מי שמשתמש בו מוכן לשלם הרבה, נגיד. זאת אומרת עוד פעם, אם תיקח את 100 אנשים הכי עשירים בעולם ותברר איך הם חושבים, אז יש שני חלקים, יהיה את החלקים הגנריים שנכונים לכל המצליחנים בכל התחומים, שזה נכון, ויהיה את החלקים של הפרקטים ספציפית לנושא של השקעות, ואז כל אחד יגיד לך את עקרונות ההשקעה שלו, את החשיבה שלו איך עושים כסף. ואז זה מתחלק לשני דברים, משהו זה בנאלי מדי, כגון תמכור הרבה בהרבה כסף. בסדר, כי אני יודע שאם למכור הרבה, הרבה כסף אני אביח יותר, לא צריך שיהיה את היועץ. או שזה עצות שהן נשמעות כאילו וואו, הנה זה רעיון טוב, אני עכשיו אחפש חברות שבממוצע גם כשהשוק ייפול הם עדיין יהיו שוות כסף. אתה אומר, זה משהו שלא היית חושב עליו לבד. אם לא היית חושב עליו לבד הוא גם לא נכון. מה זאת אומרת לא נכון? זה לא נכון לחשוב שזאת הדרך שאתה תרוויח כסף, כי זה, מי אמר שזה נכון? כאילו, זה נכון שלפעמים זה עובד, אבל יש מלא אנשים שעשו את ההצעה הזאת וזה לא עבד להם. יש הרבה מאוד אנשים שעשו בדיוק את ההצעה הזאת של אותו, של אותו איש עשיר ולא נהיו עשירים. זאת אומרת, אם היית לוקח את האנשים שרצו להיות עשירים ולא הצליחו להיות עשירים ואומר להם מה עשיתם, חלק גדול מהם עשו בדיוק את אותם עצות שהוא אמר לעשות בשביל להיות עשיר. הבנת? ולכן העצות האלה כבר לא נכונות, מיותרות. אתה הבנת משהו? וזה היה מסובך מדי. זה לא היה מסובך מדי, רק הכל התעורר לי. הנושא השיחה היה איך לחשוב כמו מיליונר, ולא הבנתי איך, כאילו, אנחנו, מה הסאבטקסט, כאילו... שומעים איך לחשוב כמו מיליונר, הכוונה, איך אתה צריך לחשוב, איך הוא חושב, איך הוא חושב, הוא חושב שבני אדם הם אנשים טובים. אוקיי, אם אני חושב שבני אדם הם אנשים טובים, אולי אני אעשה יותר כסף, משהו כזה, נגיד. לא, אבל לא הייתה המטרה שלנו פה. להבין איך לחשוב כמו מיליונר? התשובה הייתה שזו שאלה מפגרת. זה מה זה לחשוב כמו מיליונר? אתה יכול לשאול איך לחשוב כמו מיליונר מצליח באופן כללי. אוקיי, למה מפגרת? כי מה זה שונה מיליונר מכל דבר אחר, כאילו? סבבה, יש אנשים שלא יודעים שצריך לקנות בזול ולמכור דיוק. לא, אבל גם... לא. אבל זה גם לא... לא. זה שאומרים לך תקנה בזול ותמכור ביוקר, זה לא תשובה לשאלה. איך לחשוב כמו מיליונר? זו תשובה לשאלה, איך להרוויח כסף? למה? אבל מיליונר, מה הוא חושב? לא, הוא לא חושב את זה, זה כולם חושבים, זה דבר טריוויאלי, זה לא מיליונר חושב את זה, זה כולם יודעים. שלא יודעים איזה. זה ברור, לא מדברים על זה. לא. לא, כששואלים איך לחשוב כמו מיליונר, זה לא מתכוונים לשאול מה צריך לעשות כדי להרוויח כסף. אולי אתה חושב שזה מה שזה, אבל זה לא.
שאומרים לך לחשוב כמו בן אדם, הכוונה תחדש לי משהו שהוא מעבר לדבר הטריוויאלי של תקנה בזול ותמכור ביוקר. זה הפירוש לחשוב כמו בן אדם. אבל גם מה בעשירה בעניות? אתה שמעת מה אמרתי עכשיו? לא טריוויאלי? שמעת מה אמרתי? כן. יש את הדברים שאתה צריך לעשות אותם כדי להרוויח כסף, שכל האנשים העשירים עשו אותם. מה הם עשו? מכרו משהו שאנשים רוצו לקנות. במילים אחרות, להגיד איך השיעור חושב, לעשות דברים. לא, הוא לא חושב ככה, זה בסיס, זה לא צריך שהוא חושב ככה, זה ככה עושים. זה לא איך הבן אדם עשיר חושב. השאלה איך הבן אדם עשיר חושב זה לא, כאילו זה נכון שהוא חושב ככה, אבל זה ברור מאליו שהוא חושב ככה. כשמישהו כותב ספר איך הבן אדם עשיר חושב, הוא מתכוון לחדש לך משהו נוסף מעבר לדבר הבנאלי של תחפש מה ל... תחפש לא, אבל שירה בה אני כתב ספר, שכביכול זה הדבר הכי בנאלי שיש בעולם. לא בהכרח, יש חלקים בעיניים בתוכו ויש חלקים. הרוב בנאלי, יש שם איזה משהו שהוא כאילו הנוסחה של זה מה שאתה עושה. אתה במקום לבזבז את הכסף שלך, תחסוך אותו ותשקיע אותו. ומי אמר שזה נכון? סבבה, אבל זה בנאלי. אם זה נכון, אם זה בנאלי וזה נכון, אז לא צריך את הספר. ואם זה לא פשוט מדי, אז זה גם לא נכון. ובמקרה שלו זה עבד. יש אנשים שיגידו לך בדיוק הפוך, תנסה להיכנס כמה שיותר לחובות ותמנף את עצמך כמה שיותר. יש כאלה שיגידו את צעפוכה ולהם זה עבד ולהם זה עבד. יש כאלה שנכשלו פה, נכשלו פה באותה מידה. אני לא ניסיתי לתת לך תשובה לשאלה איך השיר חושב. זה לא מעניין אותי איך השיר חושב. ניסיתי לסכם באופן כללי את הרעיון של מה יהיו התשובות על איך השיר חושב. אז עניתי כזה דבר, יש את הדברים, יש להבין איך להרוויח כסף, שתלך תייצר ערך לאנשים שישלמו עבורו. בסדר, זה אחד. זה נכון באופן כללי וסיימנו את זה.